החוצה לג'ף גריי לשלוש. גריי און פייר. זיינוף, הכדור שלו קצר, ג'ף גריי על הריבאונד, הוא נמצא בכל מקום, ג'ף גריי, עכשיו הוא שולח את ברבר עם סל קל במגדל העמק, ביתרון שבע. את היתרון, ג'ף גריי לשלוש, הכדור שלו נכנס! עכשיו מגדל העמר, ג'ף גריי שעולה חזק פנימה וגומר את זה יפה. שם מוציא את זה לגריי, לשלוש, ג'ף גריי רוצה עד אחת, הוא תופר עד אחת. גריי לשלוש, וואו, איזה צליפה של ג'ף גריי.